השיווק הוא שונה לגמרי. הוא הרבה יותר מפולח, הוא הרבה יותר מהיר, הוא הרבה יותר ישיר, סגמנטלי, פרסונלי. ואני חושב שאם אנחנו פה בפורום הזה, אז באמת מערכות המרקטינג אוטומיישן אולי מסבירות את השינוי הזה טוב יותר מהרבה מערכות אחרות. ואם אני ככה מסתכל על אחד הדברים, כשאני מסתכל מה אנחנו רוצים אנשי שיווק, זה בהחלט היום את היכולת של ההכלה, את היכולת להבין שהעולם משתנה וכל הזמן להשתנות וללמוד יחד איתו.